היום אני אעשה לכם סיור בעולם שלי. יש כאן מלא בתים מאוד מגניבים. הבית הראשון זה. איכסה, עכביש, לך יש כאן עכביש, להיזהר ממנו, הוא רוצח. צילו בפיתה עם צילו ושלינגצל. שניצל בטטה. אז זה החווה שלי. כאן זה כאילו החווה שלי. כאן זה דברים, כאן סקלטן מת, אז יש כאן את החץ בקשת שלו. אם אהבתם את הסרטון, שימו סאב, אני אוהב לאכול אתכם. ביי, שימו סאב.